טוב, עכשיו נדבר על VLOOKUP. VLOOKUP זאת פונקציה. על פונקציה כבר דיברנו במצגת יותר קודמת, ופשוט VLOOKUP זאת פונקציה שאולי טיפה יותר מסובכת מפונקציות רגילות, והיא גם מאוד שימושית. אז בגלל זה אנחנו ניתן לה מצגת משלה. אז מה עושה VLOOKUP? בואו נסתכל כאן. יש לנו שתי טבלאות. טבלה אחת של ספרים וטבלה שנייה של סופרים. עכשיו לגבי הספרים, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים מה שם הספר, אנחנו יודעים מי הסופר, ואנחנו היינו רוצים גם לדעת כמה ספרים כתב אותו סופר. לגבי הסופרים אנחנו יודעים מי הסופר וכמה ספרים הוא כתב. פה זה טעות. בואו נוציא את זה ממרג'ן סנטר, אוקיי, כן. מספר הספרים שהוא כתב, אוקיי? סופר ומספר הספרים שהוא כתב. אז מה אנחנו רוצים לעשות למשל לגבי שי עגנון? שי עגנון כתב אתמול שלשום ואנחנו רוצים לדעת כמה ספרים הוא כתב. אז מה נעשה? אנחנו נסתכל בטבלת הסופרים, אנחנו נחפש בעמודת הסופר עד שנמצא את שי עגנון. הנה מצאנו את שי עגנון, וברגע שאנחנו מוצאים את שי עגנון, מה נעשה? נלך לעמודת מספר הספרים שהוא כתב, וניקח את מספר הספרים שהוא כתב. נשים אותו כאן. איך עושים את זה? על ידי הפונקציה VLOOKUP. בואו נראה איך עושים. אני מקליק על התא, כמו שכבר עשיתי, קלקתי על התא, שווה כרגיל VLOOKUP. שמתי VL והוא כבר משלים, אז אני לוחץ טאב והפונקציה נבחרה והסוגריים נפתחו. עכשיו הדבר הראשון שאני כותב זה את הערך שאותו אני מחפש. איזה ערך אני מחפש? את שי עגנון. אני לא אכתוב את הערך, אני אקליק על התא שמכיל את הערך שאותו אני מחפש. התא הזה זה B3. אז הקלקתי על B3 והנה אתם רואים כאן. כתוב B3. פסיק, פרמטר הבא. מה הפרמטר הבא? הטבלה שבה אני מחפש את הנתון שלי. הטבלה היא זאת, E3 עד F10, אוקיי? E3 עד F10. מה זאת הטבלה הזאת? זאת הטבלה שבה אני מחפש את הנתון שאותו אני מחפש, כמה דברים לגבי הטבלה הזאת. אחד, העמודה הימנית ביותר בטבלה הזאת, זאת העמודה שבה אני מחפש. אוקיי? אני מחפש את שי עגנון בעמודה הימנית ביותר בטבלה הזאת, שזאת עמודה E, עמודת הסופר. דבר שני לגבי הטבלה, אני לא מסמן את הכותרות. אוקיי? אני לא מסמן את הכותרות. דבר שלישי, הטבלה הזאת צריכה להכיל גם את העמודה ממנה אני אקח את הנתון ברגע שאני אמצא את מה שאני מחפש. אוקיי? זה הפרמטר השלישי. סימנו את הטבלה, פסיק, אני עובר לפרמטר השלישי. מהו? מה מספר העמודה שממנה אני אקח את הנתון? מספר העמודה הוא 2. למה? כי זאת העמודה הראשונה, עמודת הסופר, עמודה E, זאת עמודה 1, וזאת עמודה 2, מספר הספרים שהוא כתב. ומכאן אני רוצה לקחת את הנתון ברגע שאני אמצא את השורה הנכונה. השורה הנכונה היא 10 במקרה הזה. כי שי עגנון נמצא בשורה 10 בטבלה. אוקיי? אז הפרמטר שלנו הוא 2. מעמודה 2 אני לוקח את הנתון שלי. 2. פסיק, עכשיו פה בינתיים בואו נשים רק false, לא נתעמק במה זה true ומה זה false. אז אני ירדתי עם חץ תחתון יורד למטה, תא בוחר, סוגר סוגריים, enter. עכשיו לא סיימנו לגמרי, אם אתם זוכרים למדנו על דולר, על סימני הדולר, אני צריך לקבע את הטבלה הזאת. אני לא רוצה כשאני אעשה copy paste מהתא C3 לתאים C4 עד C6, הטבלה שלי גם תרד שורה. בואו נעשה את זה ונראה. הנה אני לוחץ copy, paste. תראו מה קרה. מצד אחד קיבלנו את התשובות, אבל זה במקרה, קיבלנו במקרה את התשובות הנכונות. בואו תראו מה קרה. אני לוחץ על תא C3 ואני רואה שההפניה היא לטבלה E3 עד F10.
E3 עד F10, וזה מצוין. אבל כשעשיתי קופי ל-C4, הפניה לטבלה עברה ל-E4 עד F11. E4 עד F11 ירדה שורה, שתי ההפניות ירדו שורה. מ-E3 ירד ל-E4 ומ-F10 ירד ל-F11. אוקיי? אז מה אנחנו עושים? מוחקים את מה שלא נכון. חוזרים לנוסחה המקורית שלנו ושמים סימני דולר בטבלה שלנו. דרך הכי פשוטה לעשות את זה, לעמוד על ההפניה לתא וללחוץ F4 פעם אחת. נלחץ גם פה. דרך אגב, אם אני יכול ללחוץ 4 פעמים, זאת אומרת פעם אחת, פעמיים, 3, או לא ללחוץ בכלל על F4, ואני מקבל את כל 4 אפשרויות. שימו לב, אני לוחץ F4, בואו נתחיל מההתחלה. פעם אחת זה 2 סימני דולר, פעם שנייה סימן דולר לפני השורה, פעם שלישית סימן דולר לפני העמודה, פעם רביעית חזרתי לבלי סימני דולר. ואני רוצה עם סימני דולר כי אני רוצה לקבע את הטבלה שלי. אני לוחץ Enter. שימו לב שאני לא מקבע את הערך שאותו אני מחפש, כי B3 כן ישתנה ל-B4 בשורה הבאה. אני לא רוצה להמשיך לחפש את שי עגנון, אני רוצה לחפש את ג'יימס ג'ויס. אז אני לוחץ Enter. מקליק עוד פעם על התא, הולך לפינה שמאלית תחתונה, דאבל קליק. קיבלתי את כל הנתונים. וזה היה VLOOKUP. בואו נראה עוד פעם מה עושה VLOOKUP, הפעם בדוגמה אחרת, עם טיפה יותר נתונים, אבל פשוטה באותה מידה בדיוק. דרך אגב, איך סימנתי את הכל מיד? קונטרול, שיפט, חץ למטה. הגעתי עד הסוף. קונטרול, חץ למעלה, עליתי בחזרה למעלה. איך אנחנו עושים את זה? מסמנים את התא. שווה, VLOOKUP, טאב. מה אני מחפש? מה יש לנו כאן? יש לנו טבלה של הזמנות וטבלה של לקוחות. לכל הזמנה אנחנו יודעים מה מספר ההזמנה, מה סכום העסקה, מי הלקוח, ואנחנו רוצים לדעת מה הכתובת שלו. את הכתובת אנחנו יכולים לקחת מטבלת הלקוחות, כי לכל לקוח יש כתובת. עיר, יותר נכון. אז מה אנחנו מחפשים? את הלקוח. את הלקוח בטבלת הלקוחות. אז אני מקליק על הלקוח, C3, פסיק. איפה אני מחפש? בטבלה של רשימת הלקוחות. אני מסמן את הטבלה בלי שורת הכותרות, והעמודה הימנית ביותר, הראשונה בטבלה שלי, היא עמודת הלקוח. פסיק. איזה עמודה אני רוצה לקחת ברגע שנמצא את הנתון שלי? את עמודה 2, את עמודת הכתובת. הלקוח זה 1, הכתובת זה 2. 2. פסיק, אמרנו כרגע false בינתיים בפרמטר הרביעי. קראתי עם החץ, טאב, סוגר סוגריים. Enter. סגרתי. אני חוזר לכאן, אני רוצה להשלים עכשיו סימני דולר. פעם אחת F4, פעם שנייה F4, Enter, סיימתי. חוזר לתא, דאבל קליק, וסיימנו עם הכתובת. דבר נוסף שכדאי לדעת, זה איך לעשות VLOOKUP. עוד פעם אני מדגים איך אני מוחק את התשובות, עומד על התא העליון, קונטרול שיפט חץ למטה, דליט. איך לעשות VLOOKUP שמסתכל על טבלה שבחוצץ אחר. אוקיי? זה בדיוק מה שהיה לנו כאן, רק שהפעם הטבלה הזאת היא בחוצץ אחר. אז עושים אותו דבר, מסמנים את התא, שווה, VLOOKUP, טאב, מה אני מחפש? את הלקוח. פסיק, באיזה טבלה אני מחפש? אני עובר לחוצץ השני. מסמן את הטבלה. פסיק, אני ארצה לקחת את העמודה השנייה. פסיק, פולס, יורד, טאב, סוגר סוגריים, Enter. חוזר לתא, מוסיף, F4, F4, Enter. דרך אגב אפשר לשים F4 כבר בכתיבה הראשונה של הנוסחה, לא צריך לסיים ולחזור ולשים סימני דולר, אפשר ביחד, לי זה יותר נוח אחר כך. הולך לתא, פינה שמאלית תחתונה, דאבל קליק, וסיימתי. בואו נראה עוד פעם את הנוסחה, מה קרה לנו פה. אנחנו מחפשים את C3,
אנחנו בשורה 3 ומחפשים את הלקוח בחוצץ. שימו לב, זה סינטקס של חוצץ. תרגיל 3 טבלת עזר זה שם החוצץ, ואקסל שתה לי את זה ברגע שהקלקתי על החוצץ. הוא שתה לי את זה בתוך גרשיים כאלה, גרש בודד בהתחלה ובסוף, וסימן קריאה. אחרי סימן הקריאה הוא סימן את הטבלה A3 עד B20, זה מה שאנחנו סימנו לו, A3 עד B20. נחזור לכאן, ואחרי זה אנחנו אומרים שברגע שנמצא את הלקוח המתאים באותה שורה, אנחנו רוצים לקחת את הערך שנמצא באותה שורה בעמודה השנייה, ופרמטר רביעי false. מצוין, זה הבסיס של VLOOKUP. במצגת הבאה נראה דברים טיפה יותר מתקדמים לגבי VLOOKUP.